לפני כמה שנים, כך נראה הבניאס בשיא תפארתו. פה, חביבי, זה שפע המים פה. מפה הזרימות של המפלים, מפה מתחילים המים מהחרמון, לשוט למטה לכיוון עמק החולה. תסתכלו מה שקורה פה. קטסטרופה. אנחנו רואים פה בעצם את תחילת המים שבוקעים ממי התאום של החרמון. זה ההתחלה של נחל בניאס. נחל בניאס, הגדול, עם המפלים, המפורסם, כן, כן. תסתכל מה שהולך פה. בעבר זרמו פה מים והוא שפע 4 מיליון קוב בשנה. זה היה המעיין, המים זרמו, אנחנו הולכים בתוך תוואי הזרימה של המעיין. כל זה היה מים? כל זה, אתה מבין, זה היה ממש מדהים, והיה פה דגים. זה בעצם תמונת המצב שאנחנו מקבלים בכל המעיינות ברמת הגולן. כשהגיעו לרמת הגולן, ההתיישבות הייתה מבוססת על המים במעיינות, היו פה מעיינות גדולים מאוד. חלקם התייבשו, חלקם דרכו עד לשליש או רבע בשפיעה שלהם. וחפכם, למשל, התייבש לגמרי. שפיית המעיינות המזינים את הנחלים בגולן נמוכה בעשרות אחוזים מהממוצע הרב-שנתי שלהם. לפי הערכות, השנה תסתיים בבצורת, מעיינות איתנים בגולן התייבשו, תופעה שלא נצפתה מאז החלה שמירת הטבע בגולן. זו טרגדיה? כן, אני חושב, תראו איך זה נראה. כל המפלי הגולן, כל הטיולים שכולם מכירים, היהודיה והזוויתן, הכל דאח, הכל דואך. האזור הסגור באגמון החולה הוא היהלום בכתר הצפוני. מעיינות קטנים, כמו דרבשיה, כמו ג'ילבון, אלה מקומות שאתה לא רואה שהמים יותר, הכל מתייבש. רצף הזרימה נגמר, ואנחנו רואים שבית הגידול הולך ומצטמצם. מין שנמצא בסכנת החדה עקב הבצורת הוא הלוטרה. התייבשות הנחלים הכניסה אותו לרשימה האדומה של החיות בארץ, וכל עוד החקלאים שואבים כדי לשרוד, הטבע נעלם. אנחנו בתור רשות הטבע והגנים מאוד מודאגים, ראשית מהתוכניות של החקלאים פה לצרוך יותר מים לחקלאות, כי גם הם במצב קשה, ובמקומות שאין לנו הסכמים עם החקלאים, אז המים נעלמים. חקלאי כזה או אחר שיש לו מכון שאיבה, יכול לקחת כמה שהוא צריך, בלי התחשבות כמה יישאר בנחל. המשכנו לגליל המערבי, אל נחל כזיב. גם כאן יש איום על הנחל ועל כל החיים שמתקיימים סביבו. איפה התחלתם? חרדלית. שם התחלנו היום בבוקר. מסיימים בשבת, בכנרת. וואלה, לא אמרנו שבארץ יש פומת כאלה. אם בעבר היה הטבע, ספק של המים למדינה, עכשיו הוא צרכן בעצמו. אנחנו מנשימים את הטבע. המעיינות התייבשו. וכדי לשמר, אנחנו נאלצים להזרים מים מצינור של חברת מקורות, 24 שעות ביממה, המים זורמים, כדי לשמור כמה שאנחנו יכולים את המינימום של ערכי הטבע המיוחדים של נחל בצת. שמע, המפל הזה הוא דוגמה לאחד המפלים היפים בצפון הארץ, כי כשהוא שופע ומוציא מים, הרסיסים שלו פה, כל מה שמתהווה פה, יופי בלתי רגיל. תסתכל מה קורה פה. אין תיירים, הכל ריק, הכל שומם, זה בעצם מין כדור שלג כזה שפוגע בתיירות. אין לנו פרנסה. מי יפרנס אותי? שר התיירות? מישהו מפצה אותי על הדברים האלה? אני צריך להתפרנס. תיירים באים? לא הרבה. כואב. באמת כואב. כל מה שלך אתה יכול להגיד, יאלוהים, יאללה, מה אתה יכול לעשות? אתה יכול לעשות גשם? לא אני ולא אתה. אחרי הצפי לסערה הראשונה לנחלים שוצפים ולהצפות במרכז, בסוף קיבלנו בסך הכל חורף. אבל אחרי החודשים היבשים, כל גשם שמגיע בסוף נובמבר מתקבל בברכה, והוא הגיע גם הגיע. את רוב ההשפעה של הגשם הרציני הראשון לשנה זו היה אפשר לראות בעיקר באזור הדרום. כך למשל זה נראה בבאר שבע. נכסי ביוב שמתרוממים, שיבושים באספקת החשמל, ובעקבות כך, כמובן
פקקים. טוב, אז ככה זה נראה, קצת גשם. והרמזורים מפסיקים לעבוד. תראו את התמונות האלה מאשדוד, רחובות שלמים שהוצפו, כבישים שהתמלאו מים במקומות מסוימים, ממש בגובה של כמעט חצי מטר, גם הפסקות חשמל נרחבות לאורך היום, ונהגים עצבניים שנתקעו בפקקים, אבל גם כאן בדרום יש את האנשים האלה כאן מאחוריי, שרק מחכים לימים כאלה. והתמונות הללו אומנם דומות לאלו מבאר שבע, אבל הן צולמו באשדוד. ועליהן מצטרפות גם התמונות מהשייט הזה, הבוקר ביבנה, וקריסת הכביש הזאת שתועדה באזור התעשייה ברחובות. וזו כבר תל אביב. כאן לא היו הצפות אומנם בניגוד לציפיות, אבל רמזורים מנותקים עקב הגשם הרב בנקודות מפתח, כמובן שהיו. אחרי הגשמים החזקים בשעות הלילה והבוקר בשעות הצהריים, מרבית האווירה החורפית כבר התרכזה כאן, בחוף הים. הגשם הפסיק לרדת, הגלים עלו, הרוח התחזקה, ועשרות גולשים בחרו לצאת מהבית, מהלימודים ומהעבודה, ולהגיע לכאן ולהיכנס למים. מה מוציא אתכם מהבית ביום כזה? סגל אחורה. הגובה. הגלים. לא עבודה, לא כלום, אחי. שווה הכל, מפסס לימודים, מפסס הכל בשביל גלוש. קשה לתאר את זה, אין שום דבר אחר חוץ מזה. מים, מים, גלים, ואתה פשוט אף עם זה, אתה אף. אלא שהרוח הטובה לגולשים גרמה היום גם לנזק ממשי בבני ברק. שם נפצע בינוני גבר בן 49, לאחר שעץ דקל קרס ופגע בו. בסיוע הכיבוי וכוננים של מגן דוד אדום, חילצנו אותו ופינינו אותו לבית חולים, תוך כדי טיפול רפואי בניידת טיפול נמרץ. ובכל זאת, חוץ מהאירוע הזה וההצפות בדרום, שגם הן נעלמו די מהר, היום הזה עבר בשקט יחסי. אולי כי אחרי הכל, זה היה בעצם רק עוד יום בחורף הישראלי.